טבלה מאוד מעניינת שמצא אותה מר חיים שדה. מה הוא מצא? פעם אחת בתורה, כשתורים בכחול, השמדת חמאס, לא יאומן, באותיות, והאקטואליות לימים אלה, אומנם עשינו את זה לפני זמן, אבל מיד נראה עד כמה זה אקטואלי וכמה זה חשוב. אם כן, תראו בטבלה הזאת דברים מאוד חשובים כדי לדעת איך גומרים את חמאס. אם כן, מה מופיע פה? ממש בלי פלאים, כפי שאמרנו. פעם אחת, השמדת החמאס, ובמרכז, נו, הטרור. נו, מי זה? זה שמאחרי הטרור, כמובן החמאס. יחד עם זה מופיע המלאק. המלאק זה עם שרוצה ללוק את דמו של ישראל ככלב. זה החמאס, זה הג'יהאד, איראן, חיזבאללה, כל אלה. נו, כנראה החמאס יש חלק גדול. רואים מה קורה עכשיו, שהחמאס הוא שפועל. בכל זאת, מה עוד יש פה? וזה חשוב לדעת, היות וזה מסביר לנו דברים יסודיים. דבר ראשון, מופיעים פה מה שנקרא קליפות כוחות. זה לא משחק, זה 3 פעמים ביום התפעל היהודי, 10 ממנו ב-18. יגון והנחה. מי זה היגון הזה שקוראים לנו הרבה יגון? כמובן זה אסם. אסם שנקרא כך היות ורוצה לשמות הנקל בעולם. לא רוצה השגחה, לא רוצה תורה. כן? לכן השמאל כמובן קשור לאסם. גם הם לא רוצים שבת, לא רוצים קדושה, לא רוצים צניות וצרה, שזה היסוד של עם ישראל. הפגיעה בהם מביא את כל הצרות, כן? הקליפות, כן? כש... יש לשרנו כוחות של הסם, אז יש כוחות של החמאס, הג'יהאד, כל אלה, הם חיים מהדברים האלה. אם כן, זה בעצם הכוח, המלאך של המלאק, שמתפעלים עליו. עשה מנגון והנחה, ובסידורים הספרדים כתוב, הסם מופיע והמייללת, כן? אם, כלומר, מיילדת, למד יהוד גם את אבי, ממונה לתאווה, לפריסות, כן? ועשם על הכפירה, על הזה, בעצם זה בדיוק מה שנקרא משרד הגאווה. גאווה זה הצורה של השמאל, של עשם, ותאווה זה המייללת, זה מה שיש לנו היום, נו. מי יודע, אם לא עשרות אלו באות בגלל זה. בכל זאת, גם כדאי לציין שרוב הטבלה מופיע בספר דברים, שלפי הגון לוינו, כנגד האלף שלנו. ואתם רואים פה AA, וגם כמה פרקים, זה מאוד משמעותי. כלומר, הטבלה היא לא בשטח כל כך גדול. אם כן, מה שרואים פה, שהחמאס הזה, הכוח שלו המלאק, מהקליפה של הסם, והוא מקור הטרור בארץ. וגם חבר'ה, מה אומרים לנו הפסוקים שזה מופיע? זה ממש מפחיד. בשר לך ומסרוך כל הדברים האלה. טוב, לא כדאי לקרוא כל הדברים האלה. זה מה שקורה לשרנו. 98 קללות. כולם התקיימו בשואה בגרמניה, ולצערנו, מה שקרה היום זה השואה. כן? אומרים שהנשיא הרצוג אמר שהיום, ביום אחד, נהרגו כמו השואה. כלומר, יש לנו היום שואה. זה החמאס. ומה עוד יש? הפסוקים. בשר לך ומסרוך כל הדברים האלה באחרית הימים.
מאיפה אנחנו עכשיו? באחרית הימים. ושבת עד השם אלוקיך ושמעת בקולו, הפסחה של התורה. נו, מעין זה היה בששת הימים באמת, שהיו צרות נוראות, אוהו, שבו בתשובה, לברוך השם. אמנם לא הרבה, אבל ישיבות לבעלי תשובה שזכינו ללמד בהם, והרבה בעלי תשובה, יום כיפור עוד יותר. כמו בשר לך, בשרות, מביאים לתשובה. המעניין ביותר, כמובן, זה מה שאומר הרמב״ם, בעצם גמרא. הגמרא אומרת במסכת סנהדרין, צדיק זין, א', אם ישראל לא חוזרים בתשובה ברצון, מעמיד עליהם מלך קשה כאמן, המנאי היום גוזר גזרות להשמיד, להרוג ולעבד. ראינו בדיוק מה שחמאס עשה, ממש להריג, להרוג, לשמיד, להרג, טף ונשים, יום אחד, מפחיד, ממש מפחיד. עד כמה דברים שחזל אמרו התקיימו. לא הקודל להחזיר את ישראל בתשובה, וכך אומר הרמב״ם. אומר הרמב״ם, אם ישראל לא עושים תשובה ברצון, בסדר, גמרא, מעמיד על המלך קשה כאמן, זה גמרא, כך הרמב״ם פוסק, ומביא את ישראל לתשובה. נו, נקווה שכך יהיה. בינתיים לסיין אולי, יש, ללא ספוק יש כאלה שחוזרים, שרואים את המצב, כן, אבל ממש תהליך של תשובה צריך שיהיה, כדי שנזכה באמת לגאולה שלמה. וזה מה שהפסוקים אומרים, שמור, תשמרו את מצוות השם אלוקיכם. והפסוק במרכז, פשוט לא יאמן. ואתה ישראל, שמע אל החוקים ולמשפטים השנוכי, נצטרך לעשות למען תחיון, ובאתם וירשתם את הארץ אשר השם אלוקיכם נותן לכם. רוצים לגור בארץ כמו שצריך בשקט, לחיות. דבר אחד, ואתה. חז"ל אומרים, שכתוב ואתה זה תשובה, אם תעשו תשובה. כך שמסתכלים על הטבלה הזאת, פשוט לא יאומן. כי צריך לדעת שהסיכויים שמשפט כל כך ארוך, השמדת חמאס, תופיע בדיוק עם צרות נוראות. כן, בשר לך ומסרוך כל הדברים האלה ואחרית הימים. רק צריך את התנאי ושבת את השם אלוקיך, אם עושים את לשליח לחסד את החמאס לגמרי, נו. מי יודע מה להביא לזה, נו. נמצאים במציאות, אמרנו יום כיפור, ברכת יום כיפור שהייתה פשלה גדולה. נו, ששת הימים, ברוך השם הרבה ניסי, שהביא הרבה בעלי תשובה. אוי, איזה פשלה הייתה עכשיו, הרבה יותר מיום כיפור. ממש כאילו, הקדוש ברוך הוא סגר לנו את העיניים. כן, כדי לשמוע את ההרצאה של זמיר כהן. ממש הרצאה נפלאה, זה בדיוק. שלצערנו פוגעים בתורה, מסיתים נגד התורה, פוגעים בשבת, בקדושה, בצניעות, זה מה שקורה. נו, כפי שאמרנו, דברים מפליאים, באמת בדיוק הפסקים הראויים, מינימלי, זה גם עושה, זה טבלה משמעותית, כיוון מינימלי עם הפגישה הכי טובה של בשר לך, ואתה אשמע אל השם לוקחה, כן? רוצים לחיות בארץ? כן? אשר השם לוקחים נותן לכם. כן, עושים לחיון למען תחיון, ויהיה לכם טרוריסטים חמאס כאלה שרוצחים, טובחים, דרך אחת, לשמור את התורה והמצוות. אם כן, טבלה מעניינת, אקטואלית לימים אלה, מאוד משמעותית, בפרק אחד, לא בהרבה פרקים, שטור וגדול, מינימלי, פגישה טובה, מלאק במרכז טרור, ציור מעניין של התורה, שהיא הבלופרינט של הבריאה, כן? ידוע, נו, קודם בתורה, הוכר מדעית. זה אחת הדרכים שקדוש ברוך הוא מסר לנו
מה יקרה בששת אלפי השנים? קודם בתורה פועלים בחמישה חומשי תורה, לא בתנך. אם בתנך יש פה בשם מילה, אבל תיאור שלם של מצב, כמו שפה, שאתם רואים ממש, השמדת חמאס, המלאק, טרור, כן? שהולכים עם הקליפות האלה, שמחזקים אותם, עד יש שמירת המצוות, שמירת המצוות, ואז תזכו, להיות בארץ, לחיות, כן? והאמונה שהשם אלוקכם נותן לכם, והאמונה זה יסוד הדברים, זה מה שקודש ברוך הוא רוצה, וזה מה שאנחנו צריכים, אמונה. אם כן, טבלה מעניינת, משמעותית מאוד ואקטואלית מאוד לימים האלה.